טוב, אז חברים, אני עכשיו הולך לנסות את הדובון גומי הכי חריף בעולם. השגתי את זה מחוץ לארץ, ואני הולך לאכול את זה. זה אתגר הגומי הכי חריף בעולם. טוב, אם אתם רוצים שאני אוכל את זה, תעשו לייק וסאב ותלחצו על הפעמון מיד. טוב, אז אתם מוכנים? תפו עד הסוף ותראו כמה חריף זה יהיה. אוקיי. 5, 4, 3, 2, 1. חברים, אני שנייה חוזר. חברים, אני חזרתי. תעשו לייק וסאבסקרייב. להתראות.